הכרנו בשנה א' בווינגייט, ישבנו בספסל הלימודים. ביחד בכיתה. כן, אחרי חודש ככה הקשר התהדק ונהיינו ממש בקשר זוגי. הגענו לכאן לאור יהודה, היה פה חוגים ממש ממש קטנים. התחלנו כחוג, לא ציפינו להגיע לנבחרת ולרמה הישגית. החוגים התמלאו, ראינו דרישות, ראינו הענות, ראינו שילדות מאוד מאוד מתלהבות. אני ונריה החלטנו שאנחנו הולכים על זה, והיום יש לנו תוצר מאוד מאוד יפה. ואנחנו כל שנה הולכים ומתקדמים, רוכשים ציוד, ככה מוסיפים אימונים יותר ברמה לבנות, על מנת באמת להגיע להישגים הגבוהים ביותר. יש לנו מדרגה ו' עד דרגה ג', נכון לכרגע, בנינו את זה, זה השנה השנייה שאנחנו בונים את זה. הן מתאמנות בין 3 פעמים בשבוע ל5 פעמים בשבוע. אנחנו עובדים מאוד קשה על מנת שכל הזמן לאתגר את השרירים וכל הזמן לאתגר את הבנות כדי שיתקדמו. והאיגוד, תחרות ראשונה שיצאנו, ככה לא ידענו מי נגד מי ומה הרמה שלנו יחסית בארץ. זו פעם ראשונה שהבנות למעשה מתחרות. אז לא ידענו כל כך לקראת מה אנחנו הולכים. ואני מאוד שמחה, גם אני וגם נריה יצאנו עם חיוך מאוד גדול. כי שנה ראשונה, הבנות שמתחרות שנה ראשונה כבר הגיעו למדליות. אנחנו אוהבים התעמלות, נשמים התעמלות, חולמים התעמלות. ומבחינתנו, התעמלות זה הכל. אז אנחנו נעשה הכל על מנת להצליח.